פותחים זמן חדש בכולל, ותמיד יום פתיחת הזמן הוא יום שמח עד למאוד. אני חושב שכשאני מתיישב כאן בכל פתיחת זמן אני יושב עם חיוך גדול, כך אני משער, אני לא רואה את עצמי, אבל בימים האלה קשה לי מאוד לחייך וקשה מאוד לשמוח, ואני מורה לכולם חלילה לוותר שמחה של מצווה. אנשים שואלים אותי, האם לעשות קידושים בראשית, האם לחגוג בר מצווה ולדחות אותו? חלילה לוותר שמחה של מצווה. שמחה של מצווה נותן לנו חיות. זה המשמעות של החיים שלנו. שמחים בשמחה של מצווה, זה אבל מלבד שמחה של מצווה, קשה לשמוח. כי הימים הם ימים קשים. שמחס טוירו, שעובר אלינו לטויבו, אי אפשר לומר על שבס קוידש ועל שמחס טוירו יום מר ונמהר. ימי שבס ומועד הם תמיד ימים נשגבים, אבל שמחס טוירו, טוב שעם פי דלד, ייזכר לעולם כיום קשה, כיום שבדרך מסוימת אכן הוא מר ונמהר, יום שכמותו לא ידענו מאז השואה הנוראה. יום שבו יותר מאלף יהודים, לא חיילים, לא לוחמים, אנושים, נושים וטף, נהרגו, נשחטו, הומתו במיטות משומנות, נשרפו חיים, הלב דואב, וממאן להינחם. אז אלה ימים עצובים, ואנחנו עדיין לא יודע מה העתיד סופן בחובו. כנראה שאנחנו עומדים לפני מלחמה קשה, ואנחנו כבני תוירו צריכים לשאול את עצמנו מה התפקיד שלנו לאיס כזויס, כיצד אנחנו אמורים להרגיש וכיצד אנחנו אמורים לנהוג. אני רוצה לשתף אתכם בכמה מחשבות והרגשים שיש לי בימים הללו. דבר ראשון, בימי גזירה ובימי צרה לא מקטרגים על ישראל. כך קיבלתי וכך ראיתי אצל מורי ורבי הקודש, הרב מצאנז, על דברי עצב, שידע להוכיח, ולפעמים התוכחה שבפיו הייתה קשה, אבל בימי צהרה לא הוכיח ולא קטרג, רק תמיד הראה בשבחם וביופיים של ישראל. אין סגולה יותר גדולה בשעת מלחמה מאשר אנחנו. אמרו חז"ל, משה לאגודה של קונים, קנה בודדת, ילד קטן יכול לשבור. אבל אגודה של קונים, כאשר קושרים את כולם ביחד, גם שמשון הגיבור לא יכול לשבור אותם. כל זמן שישרור באגודה אחס, אין כל אומה ולא שן יכולה לשלוט בהם. אין כל אומה ולא שן יכולה לשלוט בהם. סיפרתי כבר כמה פעמים, ימים האחרונים, כשאני זוכר את מלחמת ששת הימים, הייתי נער צעיר אחרי הבר מצווה, הגענו ארצה כמה חודשים לפני כן. והסכנה הייתה נוראה, הפחד היה גדול, והייתה אחדות מופלאה. ואנשים פחדו עד למאוד, כי לא ידעו, חששו אולי כל המדינה תחרב, שלוש צבאות גדולות, שלושת הגבולות של ישראל. ורב חסקל אברהמסקי באותם הימים היה רגוע לחלוטין, ישב לו רגוע, וכאשר בני ביתו תלמידיו שאלו אותו איך הרב לא מפחד, היה מגדולי הדור המובהקים, ראש ישיבה ודיין, ואמר הוא רואה את האחדות של כלל ישראל ולא חושש, כאשר אנחנו ביחד אנחנו מוגנים. ויקרא רבו
כתוב במדרש, מה בין דורי של דוד לדורי של אחוב? בדורי של דוד, תינוקות לא טעמו טעם חית וידעו לדרוש ממתס פולם לטעיה, ממתס פולם לטעמי, והיו יוצאים למלחום ונופלים, מפני שדלתורים היו ביניהם, בעלי ריב ומחלוקת. דורי של אחוב, עובדי אבוי דזורו היו, והיו יוצאים למלחמה ונוצחים, מפני שלא היו ביניהם דלתורים. שעת מלחמה אסור לקטרג, צריך להרבות אבו, אחו, ושולר ורד. צריך לראות משבחם של ישראל, ומאסים חסטוירה, אין לי רגע פנוי, בזמן שלי מוחולק בין פסקי הלוחר ובין חיזוק, שאני נותן ליחידים, לציבורים, לקהילות, ולפעמים אני מתרגש עד דמעות. ערב שבת אצל אליי רב צבאי עם שאלה, הלוך על המייס. בכיתי כשאני שמעתי את השאלה, ואני חושש שאני אבכה שוב כשאני מספר לכם. שואל רב צבאי, יש חייל ביחידת עילית, אלה יחידות שבסכנה הכי גבוהה, וכנראה שהוא ייכנס לעזה ובדרום. הוא קיבל שחרור להגיע לביתו לשבת. איש טוען נידו. הוא מפחד שלא יוכל להימנע מקרב, מחיבוק בנישוק. האם מותר לו לנסוע הבית? האיש לא יודע אם אי פעם עוד יזכה לראות את אשתו וילדיו. והצדק הזה מסופק. אם מותר לו לנסוע הביתה, כי הוא מפחד שיקשר, לא בחייב קורס חלילה, וזהו מובטח. מחלוקת רמב״ם ורמב״ן, שינומדינו ספר המצוות לא תעשה, האם מותר לו לנסוע הביתה? אני לא אשתף אתכם כרגע מה התשובה, כי לפעמים יש שאלות שיותר חשובות מהתשובות. אני חושב שעצם השאלה עולה לשמיים כדי לעורר רחמים. רבבות אלפי חיילים מבקשים ציציות בימים האלה. ויש מבצע שישיבות משתתפים בהם. הצבא מבקש מאות אלפי ציציות, ואני עסוק עם הרבה שאלות בעניין הציציות האלה. אתמול כתבתי תשובה שבגלל הלחץ הגדול צריך את הציציות האלה באופן מיידי, כי חיילים רוצים להיכנס לקרב. עטופי ציציות, אז כתבתי שמותר אפילו לכתחילה שהציציות יעשו שבנות ואפילו קטנים יקשרו את הציציות. אם זה קטנים צריך גודל או מדרגה בו. ואמרתי, קשר עליון מן התורה שישתדלו שגדולים יעשו אנשים ולא נשים. אני אומר, כל זמן שבני ישראל וחיילים עסוקים בשאלות כאלה, הקדוש ברוך הוא ודאי ירחם עליהם ויעטרם בעטרת ניצחון ויתן אויבינו ניגופם בפניהם. ישוב בדברי יציב, אור החיים סמקוף ממחת. תשובה מעניינת, אבל הסיומת של התשובה מרגשת במיוחד. זה לא היה שעת מלחמה, אבל הדברי יציב הקודש, מוירי ורבי, כתב תשובה לחיילים ששאלו שאלה אם הוא חופשה, אם הותר להם לטלטל נשק, מחשש מוקצב. הוא מסיים את התשובה וכותב שמקובל בידו מרב מנדל מרימנוב, תלמידו הגדול של הנוי מלמלך, שאמר שמשיח יבוא
בזכות חיילים יהודיים, כותב אדיב ריאצב, לאותם חיילים שפנו אליו בשאלה, חייב, בפרט בתנאי קרב, בשעת מלחמה, כשהוא מדקדק במצוות וקלה כבחמורו, זכותו רבה מאוד, ובזכותם נזכה לגאולה שלהם, כך כותב אדיב ריאצב. וכאשר בתנאים הקשים ביותר שאפשר לעלות על הדעת, יש צדיקים ששואלים שאלות כאלה וחפיצים במצוות, זה מעורר רחמי שמיים וצריך לראות בשבחם, ביופיים וטובתם של בני ישראל. כמה אנשים מסרו את נפשם ורבים שילמו בנפשם כדי להתנדב ולהלחם ולהציל. לפני מספר ימים הלכתי לנחם את משפחת סלוטקי פה ברמות לא רחוק מהבית שלי. שני בנים נפלו בקרב, הם לא היו בצבא, הם היו בבית עם נשותיהם, עם הילדים שלהם, בבאר שבע, וכששמעו מה קורה בדרום על הרצח ועל הטבח, אף אחד לא קרא להם, אף אחד לא חייב להם, נסעו לשם. שניהם נפלו במלחמה, בסמך ישראל. נועם וישי בני רב שמואל, אשר נינקם דומם, אבא תלמיד חכם, רב בית כנסת. זה מסירות נפש. אתמול ביקרו בבית שלי כמה חיילים מהימ"מ, ורק לבקש ברכה. אחד מהם פצוע, שניהם נלחמו, אחד בשדרות, אחד בקיבוץ בארי, אחד נפצע, והוא רק מחכה שיקבל אישור לחזור למלחמה. שבוע פגשתי קצין שחלה בלוקמיה, ברוך השם, בדרך החוצה, קיבל פטור, התנדב לשרת ולסכן את נפשו. בחור צעיר שאני מכיר, ורבים שיושבים כאן מכירים את המשפחה, אבל משום פרטיותם אני לא אומר, האבא דיין חשוב, בחור שחלה בסרטן, עדיין ברוך השם במצב טוב, אבל עדיין לא יצא פטור משירות וגם הוא התנדב. כל זה מסירות נפש. מסירות נפש בלי לא לכבוד ולא לתהילה. רק למען עם ישראל יושב בארץ ישראל. בשיר הסדבוירו, פרק מספר שופטים, דפרוי הפרויס בישראל, בישנד אי עם, ברוך הוא השם. יש פירוש נפלא של המלבי. פשט הפשוט בפרוע פרויס בישראל, כאשר האויבים יפרעו פרעות בבני ישראל. המלבי מפרש בדרך אחרת, והוא אומר, בפרוע פרויס בישראל, כאשר עם ישראל יהיה במצב של חולשה, רפיון, מבחינה רוחנית, לא יהיו ברום מעלתם בשמירת המצוות, בתלמוד תורה, וגם מבחינה צבאית ופיזית יהיו חלשים, כך הוא מפרש בפרוי הפרויס בישראל. כאשר עם ישראל יהיה בחולשתו, רוחנית ופיזית, בישנד אב עם, ברוך הוא השם, כותב המלבי, במצב של חולשה, כמו שהיה בימי בורות בן אבינויים ודבר הנביאו, כאשר העם הרגיש חולשה, וגם ברוכניס, ואני מצטט את לושן המלבן, אם ימצא עם מסנד וימלאס או ישחייר, אין זה עניין טבעי, אלא עניין אלוקי. ומשום כך ברוך הוא השם, כי מיודוי הויסו זויס. ואני לומד את המלבים ואני אומר, כאילו הדברים נאמרו אתמול, אתמול של שום, בפרוי פרויס בישראל, כאשר הצבא התגלה בחולשתו,
והאויב השתולל באין מפריע. וגם ברוחניץ, לצרינו הרב, עדיין רבים לא קיבלו עול מלכות שמיים ביערו. עדיין אנחנו שואלים למצווה סמיות בכלל ישראל. מי את בי יושבי ארץ ישראל? אבל אם בזמנים קשים כאלה, אם ימוץ העם מסנד ומלאס או ישחייל, אין זה עניין טבעי, אלא עניין אלוקי. אז בורך הוא עושה שם, כי מיודו יויס וזויס. צריך לבורך את השם, וצריך להעריך את כל אלה שמסרו את נפשם, ומקצתם נהרגו. צריך להודות לקודש בורך הוא. אין זה עניין טבעי, אלא עניין אלוקי. ובורך הוא עושה שם, כי מיודו יויס וזויס. ולכן אנחנו בטוחים. שבסייעת הנשמה ינצליה. אנחנו צריכים ניסים, ואנחנו זוכים לניסים. ומי שעיניו פקוחות רואה ניסים גם היום, גם תמול, גם שלשום, גם בסימפרסטויות. באיזה זכות אנחנו זוכים בניסים? בניסים ונפלאות. רב פופה שואל את הבעיה בברוכס דף חוף עומד א', מה ישנו ראשינו? אסרח יש להם ניסים, ואנחנו לא זוכים לניסים, והבעיה אומר, ראשונים שמסרו את נפשם על קדוש את השם, זכו לניסים. לנו חסר מסירות נפש. ואני לא מתכוון בשום פנים ואופן לדמות את המסירות נפש היום, למסירות נפש של עד הבר אהבה. מגדוי להמרום, הקדוי שם קדוי שיהיה לי. ולאבייה ורב פופר. אבל גם זה מסירות נפש. וכאשר העם מוסר את נפשו על קדושת השם, כאשר אנשים מוסרים את נפשם למיטה כדי להציל את החיים, גם זה מסירות נפש. וכך אנחנו זוכים לניסים ונפלאות, שהקדוש ברוך הוא ימשיך לעשות לנו ניסים, כה ייתן השם, וכה יוסיף. מה האחריות שלנו כבני תורה? מה אנחנו צריכים להרגיש? ומה חלקנו בכל זה? חוץ מלהודות לקודש ברוך הוא, וחוץ מלראות בשבחו של ישראל, האם זה מחייב אותנו? אז כל אברך שיושב או עסק בתורה מודע למושג של יסוך הזבולו. יסוך הוא עוסק בפרקמטיה, זבולן עוסק בתוירו, והם יסוחה עוסק בתוירו, זבולן עוסק בפרקמטיה, והם חולקים בשכר. יש חידוש נפלא של הנציב בהעמק דבו, והנציב זכה לכוון לדברי אונקולוס במקום, בתימה בעיניי שהחידוע, הנציב לא הביא אותו, הנציב הוא מלך של הפשט, ולא ראה את האונקולוס במקום. אבל הוא כותב הנצוב, שמח זבולם בצייסך וביסוך וביועלך, וברכס מוישה רבינו, ליסוך וזבולם בפרשס וזויסך לו. כותב הנצוב, לא אוילום זויס על ישראל, לא אוילום זויס על ישראל, בשעה שיוצאים למלחמה, היו מחדים אנושים לתוירה ולתפילה כל היום. זבולן יוצא למלחמה, ויסוחו יושב באוהלו, באוהל איתוירו. וכך כותב הנציב, לאוילם זויס על ישראל, כשהיו יוצאים למלחמה, היו מחדים אנושם לתוירו ולתפילו כל היום, ויסוחו ויהולכו. באוהלי עמכנו שעל שדה המלחמה. כך כותב הנציב. אז הנציב הוא הנציב. קודם הרבין שמוי, מגדוי לישראל, אבל היה אחרון שבאחרון. שעה שזה דברי דרש. באונקלס, במקום. חודי זבולן במפקי להגוך הקרבה על בעלי דבובך. חודי זבולן במפקות להגוך הקרבה על בעלי דבובך. זה סמך יסוך ביו, סמך זבולן בצייסך למלחמה ויסוך ביו הולך. וזה חלק של ההסכים יסוך הזבולון. בימי שלום,
אז בואו לנו עוסק בפרטמטיה. מי הסוף על עוסק בתור ימי מלחמה? אז בואו לו חודר במפקח להגוך הקרב על בעל דבובך בזכוס יסוכה שיושב באוהל. לפי הנציב, היינו צריכים לסגור את הכל ברמות ולשבת באוהל בעזה, בעוטף עזה. יסוכה ביולכו, באוהלי המכנש על שדה המלחמה. לא אלם זו ישראל ישראל. אין לנו מקום שם. ואנחנו יושבים בבייס מדש, ממוזג, נוח, אבל כל בן תויר צריך להגיש באחריות. יסוכה זבולון, רבותיי, כמו יסוכה זבולון בזמן שלום, כך יסוכה זבולון בזמן מלחמה. גם אנחנו צריכים להרגיש כמו חיילים בשדה הקרב, חיות רובצת גם עלינו. כי בני ישראל לא מנצחים מלחמות רק בכוח הזרוע. אנחנו עם שמתנהל למעלה מדרך הטבע. אנחנו עם הנצח, אנחנו קיימים כי הקדוש ברוך הוא הבטיח כי לא איזה שורך מביזר. וכך אנחנו קיימים. תמיד אני אומר, בדרך הטבע אנחנו היינו אמורים להיות כמה דפים בספרי ההיסטוריה. באיזשהו מקום ביתרויה העתיקה לאימפריה הרומית היה אמור להיות כתוב שהיו היה אמירדי, ולטענתם הם היו צאצאים של הפטריארכים של אברום יצחק ויעקב, והם התקיימו מכך וכך לפני הספירה, עד כך וכך לאחר הספירה, כמה שתיים שלוש דפים. ואנחנו קיימים כאן, כפי שכותב רבי יעקב עמדין בהקדמה שלו לסידור שערי שמיים, בדרך נס, בדרך פלא, וזה הנס הגדול ביותר מכל הניסים. ולכן גם במלחמת אנחנו לא מנצחים בדרך הטבע, שיהיה ברור. צריך להשתדל בדרך הטבע. ואנחנו צריכים את החיילים הטובים ביותר, עם הציוד המודרני ביותר, עם רוח לחימה שאין כמותו בכל מקום אחר בעולם. ואני מאמין שיש לנו את כל אלה, אבל בכל אלה אין די. השם ישמר חמו, ואנחנו מאמינים בדברי חז"ל, לא עמדי סוער רגלינו במחומר בזכור שער ישראלים שעוסקים בתוירו, וישראל מנצחים במלחמות רק בזכור סבתוירו. וכבר ידענו בארצנו הקדוש שמלחמות שהיו נס ופלא בתוך ימים ספורים, כפי שהזכרתי מקודם את המלחמה שבשישה ימים ניצחנו והבסנו צבאות אדירים, וידענו מלחמות אחרות, קשות וכאובות, שמש מלחמה. ואנחנו צריכים את הסייעתא דשמיא של תלמוד תורה, כך אמרו חז"ל. אז אלה בחרב ובחנית, ואנחנו בתלמוד תורה, ואנחנו חלק של המלחמה, ואנחנו צריכים להרגיש את האחריות הזאת. אחרת אנחנו לא מאמינים בדברי חז"ל. אם אנחנו, ממה נפשך, אם אנחנו מאמינים ואם אכפת לנו, אז אנחנו צריכים להתאמץ. אם אנחנו מאמינים בדברי חז"ל, שאוים דו ישראל רגלינו במלחמה בזכות שער ירושלים שעוסקים בתורה. וכפי שכותב הנציב, לעולם זו ישראל ישראל, כשיוצאים למלחמה מיחד עם אנושים לתורה ולתפילה כל היום. זה שורו, כבר אמרתי פעמים רבות. פשט שלי, שאני חושב שהוא פשט אמיתי. בדברי חז"ל, פעמיים בש"ס, סנהדר ממדל אדום מדל ומגיל אדם גימל, מספרים חז"ל, שבש"ס מלחמת מצווה ישוע בן נון יוצא בלילה והוא רואה שר צור. ישוע בן נון, ש"ס מלחום מלכי בשעורץ, שואל את השר צור, הלא נועד למלוצרינו, הוא לא הכיר אותו. ומאסתם ישוע בן נון הכיר את המפקדים של הצבא שלו. כנראה שגם המדים שלו לא היו מוכרים לו. הוא שואל אותו, מי אתה? אתה משלנו או אויב? ושר הצבע עונה אלוהי, כי שר צבע השם אנכי, אינני בן תמותה, אינני אדם, אני מלאך ונשלחתי מן השמיים אליך. וישוע שואל את המלאך, מה זה? מה העניין? איזה שליחות? מה המסר? אמש ביטלתם תומת של בנו הבאים, והיום ביטלתם מן התוירו.
וישוע שואל, על איזה מהן בוסו? על איזה משתי עבירות אני נתבע לתת את הדין? אומר המלאך, על אתו בוסי, ואתו כיסבו לכם אסשירו וזויס, ביטול תוירו. מה עושה ישוע? כתוב בגמורה, גם בסנדן, גם במגילה. כתוב בפסוק, ביולן בתוך העמק, לן באומקו של הלוחו. ואני שואל, למה דווקא באומקו של הלוחו? מה העניין? אז המלאך אומר, ביטלתם מן התוירו. ותאמה הדובר, עלו להדי כתוב בסויית הדף ממדלת, בשעס מלחמס מצווה, פטורים מן המצוות, או יסיק במצווה, פוטו מן המצווה. זה מלחמס מצווה, כיבוש ארץ ישראל. אני משער שישוע שאל את השאלה הזו, ואני גם מנחש מה ענה המלאך. כך ליבי אומר. אומר המלאך, ישוע, אתה לא מבין מה שעיניך רואות. קח את עיניך, תסתכל עליי. אילו באתי לדבוע את אלבונה של תוירו, הייתי לבוש עם פרק ומבוק. הייתי מופיע בפניך כמו ראש השיבה. אם באתי לדבר על חסידות, הקדוש ברוך היה שולח אותי עם שטריימר ועם קפן. אולי עם גרביים לבנות, כמנהג האדמו"רים. נשלחתי מן השמיים, ואני בחגור מלא. חשבת שאני קצין. כי לא את אלבונה של תוירה באתי לבקש, באתי לדבוע את אלבונה של מלחמה, אומר המלאך. לא מנצחים מלחמות בביטול תוירה. ישראל לא יכולים לנצח במלחמות בביטול תוירה. ולכן אומר המלאך ליהושע, תסתכל עליי. לא מדובר במצווה של בוגיס בו יום ובלילה. איך אתה רוצה לנצח במלחמה בביטול תוירה? מה עושה יהושע? יונה בתוך העמק. היינו מצפים שיקים חבר'ה סטיילים. אולי גם. הוא עשה כולל ערב, ואני משער שלמדו חושב משפט. אולי יחס ריבס. לא יודע. ויונה בתוך העמק. אומקו של הלוחה. ולמה אומקו של הלוחה? פסוק אחר בסייפי שואפתם. יבחר אלוקים חדושי. מגן אם ייראה, ורומח בארבון אלף מייסור. גם זה בשיר אז דבוי. כתוב בטוני דבליו הפרק י' אשרי מי שדברי תוירו מסחדשים על יודוי. הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא בשבילך אני מציל את ישראל. ארבון אלף מייסור שיצאו למלחמה. אם יש ביניהם זוגך עוד של תלמיד החכום, אני מציל את כולם. וזה יבחר אלוקים חדושים, חידושי תואר. מגן אם יראה ורומח ברבו מלך מישראל. ואני שואל, למה דווקא דברי תואר הם מתחדשים על ידו? המגן והרומח הם כלי המלחמה של פעם. הרומח הוא כלי התקפי. שלוחם מחזיק בימין, ומנסה להקוד באויב ולהרוג בו. המגן הוא כלי הגנתי שמחזיקים בשמאלית גונן ממכות האויב. המגן והרומח התחלפו אלף אלפי פעמים באלפי שנים. והיום זה חיר וכוחות מיוחדים בארטילריה. וטנקים ומטוסים וטילים, וטילים נגד טילים במלחמת סייבר. אבל לעולם צבא מנצח צריך גם התקפה וגם הגנה. לעולם צריך שילוב של החרב, הרומח והמגן. ואני אומר גם במלחמתו של תוירו, במלחמה של בית המדרש, יש את המגן והרומח. המקשה והתרצה. וזה לאום הזה, המק שמתקיף והתרצן מיישב. בשעס מצינו יקונסו בעלי טריסים, הטריסים, שיודעים להגן, זה המגן. וזה לאום הזה, עושו אלוקים. כשאנחנו מפעילים את המגן והרומח של בית המדרש, זה נותן כוח למגן והרומח של שדה הקרב. ולכן יהושע לן באומקו של הלוחם, הוא הבין את הרמז של המלאך, באומקו של הלוחם. אשר מי שדברי תוירו מתחדשים על ידו,
כלמדנים מופלגים בכולל שלנו, כל בחור צעיר בישיבת קו יודע, איך מחדשים קידושי תורה, איך חידשו בעלי השס, איך חידשו בעלי התויסס, רבותינו הרמב"ן והרשב"א, שאלו 1,000 קושיות ותרצו 2,000 תירוצים, וכל תירוץ הוא חידוש בהלכה, אשר מי שדברי תורה משחק שמגיע אלוהי. אומר הקדוש ברוך הוא, בשבילך אני מציל את ישראל, ויונן בתוך העמק, אז אנחנו, התפקיד שלנו, זה המגן והרומח של בית המדרש, ללמוד יותר ממה שאנחנו עומדים בימים כתינוקם, להתפלל יותר מאשר אנחנו מתפללים בימים כתיקונם, יותר תפילה ויותר תוירו, וכדור הנציב, היו מיחד עם אנושים לתפילה ולתוירה כל היום, יסופה באוהליך, מה שמוטל עלינו זה ללמוד וללמוד וללמוד יותר טוב וללמוד יותר מאשר בימים כתיקונה בקרת מאשר בכל זמן אחר ולהתפלל יותר, להאמין בכוח התויל ובכוח התפילה, וכך אנחנו מנצחים במלחמות. אלה בחרב ובחנית, אלה במגן וברומח של זה הקרב, אלה במגן וברומח של בית המדרש במלחמתו של תויל. וכך ישראל מנצח במלחמות. אז כל אחד צריך להרגיש כאילו הוא גויס. גם הוא גויס. לא אלה מזויס על ישראל. אלה יוצאים לשדה הקרב ואלה הולכים בבית המדרש. ואני אומר לבחורים בישיבות, בחורים אחרים בגיל שלכם נמצאים בשדה הקרב. ויש מהם שלעולם לא ישובו הבית. ולא נותנים להם כל יום שעתיים לצהריים, למנוחת צהריים. אם להם אין, גם לכם לא מגיע. גם אתם יכולים לוותר קצת, לוותר קצת על הפינוקים, ועל המנוחה, ועל הנוחות. כל יהודי צריך להרגיש המלחמה הזאת, אם גם המלחמה שלו, גם המשפחה שלו בסכנה. כולנו בסכנה. כל העם היושב בציר נמצא בסכנה בדרך הטבע, וזו מלחמה של כולנו. אז אלה שיושבים בבית המדרש צריכים להיות שמחים שיושבים בבית המדרש, גאים שיושבים בבית המדרש, אבל להרגיש את האחריות, אחריות שרובצת על כל אחד ואחד מישראל. אז יהיה רצון שנזכה, שנזכה הרבה בזמן הזה למגן ולרומח של בית המדרש, שבזכותנו לא יפקד ממנו איש, שכולם יחזרו לביתם, לחיים ולשמחה ולשולם. וסיפרתי הרבה פעמים, כל הזמן אנשים, בפרט אלה שיוצאים למלחמה, באים לבקש פחות. וקיבלתי הרבה פניות, גם של רבנים צבאיים וגם של חיילים וקצינים, שדואגים מאוד, פן יפלו בשבי חלילה ולא יחזרו הביתה ואנשים תשארנה אדמונות. האם אפשר לכתוב גט על תנאי? האם אפשר למנות שליח לכתוב גט אם יפלו בשבי? ואני לא מסכים לאף אחד מהמצוות האלה. כבר כתוב בפוסקים שלא כותבים גט על תנאי, ואם נתיר למנות שליח לא אחד ושתיים יעשו זאת, מאות ירצו לעשות זאת, והמכשלה מרובה. אז תחת זאת אני מחלק ברכות, ואני אומר לכל אלה, אין סיבה לדאוג, בעזרת השם, תחזור הביתה לשלום, ותחיה, תזכה בחיים ארוכים ביחד עם משפחה והילדים. ואחר כך, כשיוצאים בפתח ביתי, אני מרים את עיניי למרום ואומר, רבני שלום, חילקתי ברכות. אז בימים כתיקונם, לפעמים ברכות מתקיימות, לפעמים לא, לא אסון. אבל הברכות האלה, אם הם לא יתקיימו, יחיל על השם. נעשה למען, בואי בחוק. ותדאג לכך. שכל אלה יחזרו לביתם בשלום, לחיים ולשמחה בשלום, כדי שלא יתחלל שם שמיים.
אז אנחנו נעשה את שלנו, נרבה בתוירו, נרבה בתפילה. בבית מדרשי תיקנתי שאחרי כל תפילה אומרים שלוש פרקי תהילים. מן הראוי היה כל יום לדבר כל ספר תהילים, אבל אנחנו מכירים את טבעם של בני אדם, וזה תרחד את סבורה, וזה לא יקרה. בפרט בבוקר אנשים ממהרים, זה רץ לכולן, זה צריך לקחת ילדים לגן, וזה רץ לעבודה. אז בבית מדרשי אומרים שלושה פרקי תהילים, חוף וקוף למד. יענך לשם ינצורו מממקים כרוסיכו, פרקים קצרים, שמסוגלים לכל עת צרה, בפרק פי גמר, וזה הפרק שעוסק במלחמה. נגד אויבי השם, נגד אויבי ישראל. אמרו, לכו ונקפיד מגוי ולא יזוך השם ישראלוי. וזה האויבים שלנו. זה המלחמה האמיתית. זה לא על שטחים, ולא על חירות, ולא על ריבונות. לכו ונקפיד מגוי ולא יזוך השם ישראלוי. סוי לישראל, אויבים של הקודש ברוך הוא, שרוצים להרוג יהודים באשר הם יהודים. וזה פרק פי גימל בתהילים. וזה לשלושת הפרקים שאומרים בבית מדרשי, כל יום אחרי שחרס ואחרי מנחה וכך ראוי. אז יהי רצוי שקודש ברוך יביט משמיים וראה כל המסירות נפש של אלפים ורבבות שמוסרים את נפשם בשדה הקרב, חיילים ורפבות שמוסרים את נפשם בבתי מדרשות ובבתי כנסיות בישראל. אמר במתוירו ואמר במתפילו, הקודש ברוך ירחם עלינו ויתן את אויבינו מגופים בפנינו, ותשקל את האורץ 40 שנה, לא 40 שנה אלא לנצח נצחים. הקודש ברוך יעזור ויתקיים בנו ונתת אישון באורץ. שמחס אוילום ליושביום. שנזכה בקורף לבין הספוי על צדק לישוע סיומים, למהרו, לימינו, אמין.